אני לשם שלום. אני ממש קצרה הפתחתי את זה לדוד כדי שכן יהיה זמן ראוי לענת להגיב ולכם לשאול. לא יודעת אם זה עובד. אוקיי, מעולה. וואי, מפה לא רואים עם משקפיים. לא נורא. תראו, בעצם מה שאני רוצה לעשות ענת זה לשאול אותך שלוש שאלות. והשאלות שלי יהיו בדומה קצת לאנריאטה לצד הפוליטי של הטיעון שלך כי למעשה את אומרת אני לוקחת את הזוג ההירואי הזה האתי והפילוסוף, והפוליטי ואת אומרת השיח האתי תמיד משני לשיח הפוליטי בתפיסה של השמאל ולכן את אומרת זה מה שאני רוצה לנער גם אם אני לא רוצה להפוך לגמרי את יחסי הכוח בין הפוליטיקה לבין האתיקה יכול להיות שמהניעור הזה יצאו ניצוצות של דברים <coughs> טובים עכשיו את מנמקת וגם כבר אמרו את זה קודם למה את לא נותנת משנה סדורה של האתיקה כי הרי זה לב-ליבו של הטיעון אני קוראת אותך בעמוד 225 ואת אומרת נכון ברור שאינני מנמקת עד הסוף את קביעתי בזכות העמדת השמאל ביסוד המוסר הרי אילוז טענותי במסה הנוכחית הוא בדיוק שגזירת ההצדקה למחשבה השמאלית אינה אפשרית מתוך מחשבה אנמית וכללית של אתיקה או מערך של עקרונות שמימיים ובמקביל ששכנוע חייב לעבור בחניכה כדי להבין לעומק כל טענה בעלת משקל עלינו להימצא כבר במובן מסוים בתחומה כלומר להיות מוטים מראש ולו במעט כלומר צריך לבוא עם עמדה אידיאולוגית פוליטית כדי לייצר שיח פילוסופי ולכן מה שאני רוצה לשאול זה בעצם על האם יצאת לנו מסה קריטית לצד של הפוליטיקה את הפוליטי את מגדירה ניתוח פוליטי עובדות אמפיריות נרטיבים היסטוריים אקטיביזם פוליטי התנסות אישית ורק הם הם שמצילים את המוסר מדלותו. אז, אז בוא נעשה את זה ככה למעשה את מעמידה את השאלה של הפוליטיקה ואומרת אם לא הצלחתי לייצר את המסה הקריטית הרי שמה שעשיתי כאן זה הרהורים על גופתו המוטלת של הינשוף של מינרווה ואני רוצה קודם כל להציע לך שאם לא הצלחת לייצר עבור השמאל אג'נדה פוליטית או מקום שבו אפשר לעשות פוליטיקה שמתוכה מייצרים אתיקה אז הגופה שהתעללת בה זה הגופה של עיונה שיצאה לחפש אם כלו המים וכיוותה לחזור עם ענף של זית אבל אי אפשר לדבר על היונה בלי לדבר גם על הנץ כי כמו שבמערכת אקולוגית אין טורף בלי הנטרפים שלו, בלי השיווי משקל אז ככה לייצר מסה שמדברת כביכול, תכף נשאל את השאלה הזאת רק על השמאל, בלי לדבר בצורה משמעותית על הימין היא גם כן בעייתית ואיך את מתייחסת לימין זה ממש במשפטים מאוד מאוד קצרים ופזורים שמענו חלק קודם מה שמסמל את הגזענות והלאומנות והפשיזם ואולי טוטליטריזם מצד אחד אבל כן מה שאני אנסה לשאול בעקבות מה שאנדרי אדגם שאלה זה מה התפיסה שלך של השמאל כלומר האם את מציעה לנו פרויקט של שמאל ואני אעשה את זה כאמור על ידי הצגת שלוש שאלות באמת קצרות השאלה הראשונה שאני רוצה לשאול אותך זה מה המעמד עבורך אה, למשפט כמו כל בני אדם שווים כלומר ברור שבני אדם אינם שווים הרי כל אדם יש לו תנאים אחרים ותכונות אחרות ומורשת אחרת ומקום אחר בהיסטוריה וכולי וכולי אז מה המעמד של משפט כמו, כמו כל בני האדם שווים ברגע שאת נוטלת ממנו את האוניברסליות או לפחות את הפרטנציה להיות עיקרון אתי מסדיר שמתוכו גוזרים Uh, עשייה uh, פוליטית. אני רואה שמני כאן מני מאוטנר אז אני רוצה להזכיר רגע את הכנס לכבודך שהיה לפני שבועיים בערך בתל אביב היה שם מושב על, על חוקות חוקות דמוקרטיות ועלתה שם השאלה מה הצדקה לחוקות דמוקרטיות והיו שלושה דוברים שכל אחד נתן הצדקה אחרת אחת מהתחום של המוסר אחת מהתחום של אמנות בינלאומיות ואחת מהתחום של הצדקות כלליות לחוקות דמוקרטיות ודווקא השופט אהרן ברק לדעתי לקח עמדה שדומה לעמדה שלך באופן הזה שבו הוא אמר <Tyson> אני לא רוצה להסתמך על עקרונות חוץ חוץ מדינתיים או, חוץ, או חוצניים לקודקס שיש לי בעצמי ואם יש לי את הכרזת העצמאות הרי שאני יכול בתוכה לגזור את כל העקרונות הדמוקרטיים והליברליים שאני רוצה לחוקה לחוקה הדמוקרטית של ישראל שאלתי אותו בסוף הדברים אם באמת זה רק עניין של לגזור את זה מתוך טקסט קיים הרי שהצדקות לחוק הלאום הן לא פחות אינהרנטיות בהכרזת העצמאות מאשר ההצדקות לחוק כבוד האדם וחירותו והתשובה הייתה שהוא אמר שמתוך הכרזת העצמאות אפשר לגזור עקרונות לחוקה הוא לא התחייב על חוקה דמוקרטית ואני שואלת אותך את אותה שאלה כלומר אם מה שאת מציעה זה לגזור רק מתוך הפעילות הפוליטית או האקטיביזם הפוליטי את עקרונות הפעולה הגדולים האם בזה שאת נוטלת בעצם את ההישג אולי האדיר של השמאל שזה החשיבה כל הזמן על האוניברסלי ועל העקרונות של איך אתה מצדיק למשל את זה שכל בני אדם שווים לא רק מתוך עקרונות טרנסידנטיים אלא מתוך חשיבה הומניסטית עמוקה האם ולו רק מבחינה של טקטיקה פוליטית ששמענו עליה קודם לא ראוי להשאיר את המאבק הזה כמאבק חי ונושם על העקרונות של מה באמת למה באמת ראוי לשאוף האם זה רק עניין של שיח פנימי בתוך השמאל אז זאת שאלה ראשונה שאלה שנייה קשורה לשאלה של מה בעצם את רואה כתפיסת העולם של השמאל כי את מתחמקת ככה בצורה פילוסופית מלענות על השאלה מה הוא שמאל ראינו את הניתוח של הנרייט של הכיוון הזה את כן מזהה עם השמאל את נקודת היסוד עם השמאל החדש של שישי ושמונה ומצייר את המעגלים שקשורים במאבק של השחורים ושל הנשים ושל הסביבתנים ושל הפליטים וכולי כמעגלים שקשורים למעבר קרדיקלי של השמאל. אני רוצה להצליח בשני משפטים שתי דרכים כן להסתכל על השמאל ולהנהיר אותו כאידיאולוגיה וגם לייצר דינמיקה שלדעתי את בורחת ממנה של ההשפעה של השמאל על כלל המערכת. אז אחד זה התפיסה של ג'ף הילי בספר שלו, פורגינג Democracy", שבעצם כל האופן שבו הוא מציג את השמאל זה אופן של התפתחות, כלומר אנחנו יודעים שהמושגים של ימין ושמאל שהם מושגים לגמרי טכניים של הפוסט המהפכה הצרפתית במאה השמונה עשרה השמאל מזוהה עם הבורגנות ועם האינטלקטואלים ומאה שנה אחרי זה הוא מזוהה הסוציאל... עם הפועלים ועם האינטלקטואלים ואחר כך אנחנו מכניסים עוד ועוד מאבקים שאפשר להכניס אותם לתפיסה שאומרת democracy is an ongoing project כלומר זה תמיד תהליך נמשך וברגע שהכנסת לתוך השיח לתוך הפוליטיקה לתוך המוסדות לתוך היכולת והמסוגלות הפוליטית עוד קבוצות אתה יכול לעבור למאבק הבא אבל שהנשמת פה של השמאל זה היכולת של ההרחבה של, ה, של הגבולות גזרה גם של מהו הפוליטי וגם של מי הם השחקנים בתוך המגרש הפוליטי. אז זה דוגמא אחת. דוגמא אחרת בספר שלי על הירוקים זה ניתוח של מה עשו הירוקים בבנייה שלהם של תפיסת האידיאולוגיה שלהם ושם יש הצעה של עקרונות על שמדברים כן על זכויות פרט ובעיקר על הכבוד <coughs> לאחר, the other, ועל העיקרון שאומר שה-other זה מי שצריך לבטא uh, את הפוליטיקה של עצמו, כלומר לא לדבר בשם האנשים או המיעוטים או המהגרים או הפליטים uh, אלא לאפשר את הנוכחות של השיח שלהם בעצמם וכמובן סולידריות uh, והכוונה להובלת שינוי. כלומר כן אפשר ליצור עקרונות מארגנים של מהו שמאל גם, גם בלי לזהם כאילו את האפשרות של האקטיביזם הפוליטי והשאלה שלי אלייך כשאת אומרת שמאל למה את מתכוונת. <מת> והשאלה האחרונה שלי קצת השתקפה בדברים של אסף שואלת השאלה האומנם הפרויקט הפילוסופי שלך של להכניס את האתיקה לילד את האתיקה אולי מתוך הפוליטי הוא באמת רק פרויקט של שמאל כלומר כשאני מסתכלת בעיניים פקוחות על הסיטואציה של העשור עשור וחצי האחרונים ובעיקר על האקטיביזם הנאו שמרני אני אומרת כל מה שאת מדמיינת מבחינת אקטיביזם פוליטי קורה שם בצורה מדהימה גם מבחינת האקטיביזם בתוך החברה האזרחית ומכוני המחקר והיכולת שלהם גם ליצור נייר עמדה על כל חקיקה ולהוביל את החקיקה פנימה ולשנות חוקי יסוד ולשנות את התפיסה של הרשו הרשויות המובילות ולשנות את ספרי האזרחות ולשנות את האופן שבו כל אחד מאיתנו חושב על מה זה אזרחות ומה זה יהדות ומה זה ישראליות ומה זה הסתה ומה זה ימין ומה זה שמאל כלומר האם המקום שבו צריך לילד אתיקה מתוך פוליטיקה הוא מקום שנכון לשמור אותו רק לשמאל הרדיקלי או שזה תפיסת עולם יותר כללית על היחסים בין אתיקה ובין פוליטיקה כתיאוריה של שינוי שלטוני. והשאלה האחרונה מתבקשת אז איך עושים את המהפכה <אז <אז>